אתם אולי מישהו מכם יש לו אחות גדולה מה מחפשת אהבה? שם שלי יעקב ברייד, שטחן מומחה. קורא הרבה, רק בלשים. אז אם אוהב לקרוא בלש ורוצה לעבוד, אולי תבוא לעבוד אצלי, בתחתית. יודעת איפה יש פה שטחן? פשוט מתחיל לעבוד אצלנו. אתה שפיון חדש. תנאי העבודה שלך זה נורא פשוט. האחריות שלי כשטחן זה לבדוק מי בן אדם, לפני אני משדר. איך עושים את זה? אתה אוהב בלש, לא? שלום לאדוני, זה שפיון חדש. מה קוראים אותך? אריק, בורשטיין. מה אתה עושה עם העיתון? מישהו מת, זה אומר יש אלמנה. יש אלמנה, יש עבודה. צריך לראות, זה בן אדם הבאמת מחפש אהבה, כן? אבל איך יודעים, מה? כולם רוצים אהבה, אבל... מגיע לך אהבה, כל אהבה. יש לי סבלנות. לא, שדכן, ואין לו אהבה, אז... מזמין אותי לרקוד? אני לא מתעסק עם אהבה חושית, אני מדבר על אהבה אחרת. אתה יודע, היום בחור אמר, רואה ציצקס, רואה טוקס, מה רואה? מחר אני מסדר אותך בחור יפה פול ניומן. מתחתנים, בדרך קיר הדבש מכונית נכנסת בעץ, בום, הלך פרצוף פול ניומן. אצלי את מקבלת לא מה את רוצה, אלא מה את צריכה. אני יכול לבקש אותך משהו, אני לא יודע מה אתה כותב, אבל תעשה סוף טוב. אנשים בחיים יש להם הרבה סבל, הרבה רע, מחפשים את הטוב.